תגיד, מה קרה לך? מה קרה לך? הילה נתן לך עבודה, למרות שאתה עושה המון פשוט, הוא תמיד מגן עליך. מה הקשר? תראה אותי. תראה אותי ואת הנכדים שלך. תראה ברמת חיים אנחנו חיים. הוא אף פעם לא יחסיר מאיתנו דבר. הוא אבא נהדר, והוא בעל נפלא מאז שהכרתי אותו רק טוב. מה זה הטירוף הזה שאחז בך? תומינה, את לא מבינה שכל זה זה זיוף אחד גדול, זה הכל זמני, ילדה שלי. מה, אתה חושב שהוא עד כדי כך אידיוט להתחזות לאורך דין כשהוא יושב קומה אחת מתחת לפרקליטות? לא, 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 לא. הדבר האחרון שאני יכול לחשוב על הילה זה שהוא אידיוט. אבל גם לי אסור לצאת אידיוט מכל העניין הזה, את מבינה? אם אני לא הולך עם האינפורמציה הזאת למשטרה, אני אוכל אותה. גם אני אוכל אותה, ובגדול. אבא, אבא, אם אתה הולך למשטרה, אתה יכול לשכוח ממני ומהנכדים שלך.